וזה הסיפור, כלומר ככל שתיכנסו יהיה יותר טוב. הערה שנייה בטאבו, אני הולך להשמיץ פה כמה בני אדם שהם לא יכולים לענות לי כי חלקם קבורים פה ומקומות אחרים, וזה בעייתי במיוחד ביום הזיכרון. אני לא יודע אם אני אעשה את זה במכוון, אבל מדי פעם אני אעביר ביקורת על בני אדם. אז אני רוצה להזכיר לכם, האנשים האלה הקימו מדינה אחרי 1800 ומשהו שנים, אחרי שואה, מכל העולם, שלא דיברו ביניהם המון שנים, בשפות שונות, בלי כסף, במצור ותחת אש. כלומר, קשה מאוד היום לבקר מחשבות או רעיונות או תפיסות עולם, ודאי מעשים או מחדלים של האנשים האלה, ולכן אני אומר את זה מאוד כזה קחו את זה בערבון מוגבל. גם אם אני אגיד על מישהו שהוא טיפש גמור, אז הוא לא טיפש גמור, הוא הוציא 700 בתחומים. תראה, קחו אותי בערבון מוגבל, אני אשתדל לעשות את זה עדין. הסיפור של האנדרטה שנמצאת מאחורינו, אנדרטה תזכור, כך היא נקראת, היא הייתה בעבר ליד תחנה המרכזית. הוא סיפור שמלמד על ירושלים בשנים הראשונות, בעשורים הראשונים של המדינה, כי סביבו התנהלו הרבה מאוד חיכוכים ומאבקים ודברים מהסוג הזה. כשאני התחלתי לחקור אותו, היה לי מאוד ברור, יש שני מאמרים באריאל של רם ישראל, ואחרי זה ביתרנור, ומאוד פשוט. חצבו אותו בקסטל, הביאו אותו לכאן, לשם, הביאו אותו לכאן, כי בנו רכבת קלה, וזה נשמע מאוד יפה ונוח, אבל מסתבר שזה מאוד מאוד מסופח. ירושלים הייתה שדה קרב הרבה מאוד שנים. אנדרטת נזכור, ירושלים הייתה שדה קרב הרבה מאוד שנים, ומיד אחרי מלחמת השחרור קמה המדינה, והיה ברור שחוץ מאנדרטאות שמנציחות קרבות מסוימים, כמו מלחה, האצל, וכמו אנשים ספציפיים, צריכה להיות אנדרטה אחת גדולה מרכזית, שתנציח את כל מי שחי תחת אש בירושלים במלחמת העצמאות. חיילים ואזרחים, הם נקברו אגב ביחד, גם פה, גם בשכבדר, גם בסנהדריה, גם בשערי צדק, בכל בתי הקברות נקברו אזרחים, גם בהר הרצל אגב, נקברו גם אזרחים וגם חיילים. והעירייה החליטה ב-1949 להקים אנדרטה בכיכר נורדאו. כיכר נורדאו זה איפה שהיום שערי העיר, שער העיר, בפינה של שרי ישראל יפו. שם הוקמה אנדרטה, היא לא הוקמה ממש, היא הוקמה, הוקם בסיס, והותמן בתוכה מגילת עצמאות, מגילת יסוד, ובה כתוב כך, אני אקריא לכם קטע. במגילת היסוד כתוב כך, ביום זיכרון תל חי, כן? יום זיכרון תל חי, עוד לא היה יום העצמאות ולא יום הזיכרון, בשנת 5709 למניין בני ישראל, יום זיכרון תל חי זה י"א באדר, שנת 1879 לנפול ירושלים ביד צר, היא השנה הראשונה לראשית גאולתה ושחרורה בידי ישראל, הנחנו במבוא העיר את אבן הפינה למזכרת ולמצבה לקדושים וטהורים מגיני ירושלים, לוחמיה, שומריה, גואליה ומשחרריה, אשר מסרו נפשם עליה במצור ובמצוק לה, ולא זכו להגיע למעמד זה לראות בשמחתה. והייתה האבן הזאת לעד לגיבורים, אשר השליחו נפשם מנגד, ויעמדו בפרץ, וקום עלינו ישמעאל ואדום לקחת ירושלים מידי ישראל. לגיבורים במלחמת מחבוא ואסתר, אשר לא הוזכרו כחיילים, ולא הורשו ללבוש מדים ולהניף דגל, והיא חלקם בחיי חיל, רק מות חיילים. ולגיבורים אשר זכרו אחריהם, זכו לבוא אחריהם ביד רמה כחיילי ישראל במלחמת שחרורו. והייתה האבן הזאת עד לחללי הגנת ירושלים בשנת תר"פ ובשנת תרפ"א, 1920-21, לנופלים מבין המגינים אשר היו חומה חיה סביב לה שלוש שנים בשנות תרצ"ב עד תרצ"ט, כן, 1936-39. לנופלים מבין לוחמי מלחמת השחרור והגאולה, בנות תש"ח ותש"ט. עדה האבן הזאת כי לא נותקה ולא תינתק ירושלים מגוף מדינת ישראל ומלב עם ישראל, עליה הורגו יחדיו בניה, מגיניה ובני יישוב, בני הגולה, אשר נחצו ובאו לעזרתה ויבקיעו דרך עליה בשים האויב מצור עליה. בדמם הגענו ליום הזה אשר בו אנו מניחים את אבן הפינה לגלעד, כי ירושלים לישראל היא לעיני כל ישראל ולעיני הגויים. והיה כל הבא בשערי ירושלים וראה את המצבה הזאת וזכר את הגיבורים הקדושים אשר הביאונו עד הלום, וידע האבן הזאת וידע המצבה הזאת גם לאשר עוד לא נעשה ואשר הוטל עלינו לעשותו, העדה היא לגיבורים אשר הוכרעו ונפלו בעומדם במערכה אבודה, מעטים מול רבים, חסרי נשק נגד כבדי נשק, והגינם על העיר העתיקה ועל יישובים מנותקים בערי ירושלים ויהודה. ובמותם ציוו לנו את גמר שחרור עיר הקודש, עיר דוד, ליבם של ישראל, ואת שחרור כל יישובי ישראל בארץ ישראל אשר נפלו בידי צר,
ועל העדות הזאת ועל הצו הזה באנו לחתום מועצת העירייה, מנהל המחוז, צה"ל, הרבנות הראשית, הסוכנות היהודית. זו האנדרטה הראשונה, והעיר התרחבה. 1956, כיכר נורדאו זה כיכר סואן, סואן או סואנת? סואנת. והחליטה העירייה שעושים עוד אנדרטה בתבנית של אובליסט מצרי, והיא תהיה במקום שקט יותר, שיהיה אפשר לעשות שם טקסים. תזכרו, עוד אין הר הרצל, ואיפה עושים את הטקסים של יום ירושלים, גם כיכר ספרא לא הייתה, איפה עושים את הטקסים של יום העצמאות או הזיכרון או דברים מהסוג הזה, והחליטו להקים, והאבן הזאת הוקמה לראשונה ב-1960, הוקמה עירומה, כלומר יולית, אבן חלקה כולה, בלי כתובת ובלי כלום, ורק ב-1964 נחקקה המילה יזכור, נזכור, שאנחנו נראה אותה בצד השני, ועליה אני רוצה להרחיב את הדיבור על המילה הזאת. מי שעיצב אותה זה אשר חירם. אשר חירם זה מי שעיצב את בתי הקברות הצבאיים, את המצבות הצבאיות, את כיכר הדוידקה, את האנדרטאות של הדוידקה, ועוד שורה שלמה של מבנים. הוא קבור אגב בהר המנוחות, תבנית מצבתו, מצבת אשתו, זה בתבנית של מצבה צבאית, כמו מצבה צבאית. אני ממליץ לכם ביום שישי יש סיור של תרצה רבינוביץ' בהר המנוחות, ומן הסתם אני מניח שהיא תבוא גם לקבר הזה. סיפור מאוד מעניין, אשר חירם. האנדרטה, ותקשיבו עכשיו, זה יהיה במבחן. הגובה שלה 15 מטר, הרוחב התחתית 2 מטרים, והיא שוקלת 80 טון. תזכרו את זה כי זה בהמשך יהיה מעניין. ולמעלה חצבו את המילה נזכור, ועל המילה נזכור פרצה מלחמת עולם. עד ששת הימים פלוס מינוס, זה היה אתר ההנצחה, אתר הטקסים של יום הזיכרון. זה לא היה כאן, זה היה איפה, פחות או יותר איפה שהיום הרכבת העתידית של ירושלים, כן, תחנת יצחק נבון. פחות או יותר זה עמד במקום הזה, אולי יותר לכיוון הרכבת הקלה. אחרי מלחמת ששת הימים הועתקו הטקסים אל גבעת התחמושת, ורק יותר מאוחר העבירו אותם להר הרצל. 2002 מקימים רכבת קלה, מעבירים את זה לפה, ואז מתברר שזה לא גבוה 15 טון, זה גבוה 15 מטר, זה גבוה 13 מטר, כנראה 2 מטר נגנבו בלילה או התכווצו, לא יודע, לא ידוע לי שאבן מתכווצת, והיא לא שוקלת 80 טון, היא שוקלת 120 טון. ככל שהיא התכווצה, ככה היא שוקלת יותר, לא יודע למה. אני יודע שבמהלך העבודה להעביר אותה קדחו למטה, והתברר שיש משהו ששובר את הלהבים של המקדח, מקדח אומרים או מקדח? שובר שוב ושוב ושוב, והביאו בחור ממכון ויצמן, והוא עשה עבודת מחקר ענקית כדי להבין מה זה, והוא מצא איזה סוג של מתכת ששמו בזה והוציא את זה, וסיפור שלם להעתיק את זה כדי שלא יישבר, כבר יש בזה סדקים, עטפו את זה בצינורות ברזל עם בטון מאוד מיוחד שלא ייפגם, והביאו את זה לכאן, ומכאן זה מונח עד היום, מ-30 למאי 2006, וזה מנציח בסביבות 1,000 חיילים ועוד 400 אזרחים שמסרו את נפשם על ירושלים, את גופם, את נפשם, את חייהם במלחמת השחרור ובשאר הדברים. זה הסיפור הטכני. עכשיו שבאים להקים את זה, שואלים מה יהיה כתוב כאן. פה אתם לא רואים כלום, אבל בצד השני למעלה אני אגלה לכם, כתובה המילה נזכור, נזכור, נון זר יקף ודרש. בסביב המילה נזכור פרצה מלחמה. זה מתחיל, וב-1992 האנדרטה הזאת עדיין היא יולית, אין עליה שום דבר, שום כלום. יהודי בשם אליהו יהושע לבנון, גם לי קוראים יהושע אליהו לוי, זה שם שמוצא חן בעיניי, הוא מנהל לשכת שר הדתות או משהו כזה, ככה אני מבין מהעיתונים. קרובי משפחה שלו, אם יצאו להוסיפו אחרי זה אני אשמח. והוא כותב מכתב שהוא אומר, למה אתם כותבים נזכור? תכתבו יזכור אלוקים, יזכור ביוד, יזכור אלוקים. כן, הוא בחור דתי, תכף תבינו למה זה חשוב, למה חשוב לו. ומתחילה המלחמה, מלחמה שמאוד מעניינת, כלומר זה לא חותך דתיים חילוניים, בתוך הדתיים ובתוך החילוניים יש דעות לכאן ולכאן.
דובדבני למשל מ, כן, מהמפדל של אז אומרת למה לא, אולי נזכור. ואחדות העבודה אומר נזכור, זה המשורר ראובן אבינועם אמר. ואז מהחירות ואיש שלום ראש העיר אומר לא נזכור, הרב ישוב כהן אומר, הוא היה סבא מועצת העיר, הוא אומר תראה אבל לבנון מבקש אולי בכל זאת, ומתחיל סיפור שלם אם נזכור זה חלק מהפתוס הלאומי שלנו או לא. ואז מגיע דניאל כהן, דניאל דלת כהן מחירות, ואומר אולי תכתוב אלה הזכרה, וכשמתחילים כאלה דיונים אתה לא יודע איך זה ייגמר, ואז דוחים את זה. ואני מסתמך בעיקר על כיתה עיתונות, ואני מגיע להצופה. הצופה מינואר 63 מספר על חוברת צנועה בשם עמוד ירושלים, שכותב אותו יהושע אליהו, אליהו יהושע, כתוב כאן כל פעם קוראים לו אחרת, לבנון, וכותב בחוברת הזאת כך: הנני אני ממעש, אולם בהתפתחות העניינים נדמה לי כי נתפסתי לשלבים של קידוש השם, נבצר ממני ואסור לי לסגת, אחרת לא אוכל לומר אחרי בני התקדל והתקדש מרבה. זה לא בני, זה בני. לבנון שיקל שני בנים, אחד ברובע, חללי הרובע, היום הוא קבור בהר הזיתים, והשני ואדי ערה, הגבעה שעליה נמצא היום, נמצאת היום האנדרטה של משמר הגבול, מחלף עירון, כביש 6, כביש 65. שני בנים בהפרש 3 חודשים שיקל, ואב שקול מבקש, הוא אומר אני לא יכול לומר על בני התגדל והתקדש מרבה, ומתחיל על זה, כותב לבנון מכתב לראש הממשלה: מה אנו מחיינו שאנו נזכיר אדם ילוד אישה קצר ימים וסבר רוגל. כן, אתם רואים את הפתוס החזק פה, פה אנו דנים בנשמות שמעבר לחיים וכו'. והוא כותב: אם יחליטו כי שערי ירושלים אס לא להזכיר בשם השם, ולי אם לא גואלינו, כנראה שגיעת פיו, אם לא גואלינו השם צבאות שמו קדוש ישראל, ייתי ולא אחמיני, כלומר יבוא ולא הראינו. כותב לו המזכיר הצבאי של ראש הממשלה: המחלקה להנצחת החייל פועלת ברוח חיותיו של הרב שג. הרב שג גם היה בשקול, היה יושב ראש המועצה להנצחת החייל, הוא נפטר מיד אחרי המלחמה, והרב שג אמר לא כותבים שם שמיים על מצבות. מין לנו גדולים מהרב שג. בקיצור, עונה לו לבנון: על מה אתה מדבר? אני הכרתי את הרב שג מאודי ועד יום אותו, האיש מלא עירת שמיים יוקדת, לא יכול להיות. יותר מזה, הוא הלך למשפחת שג, ומשפחת שג לקחו אותו לקברו של הרב שג, ועל הפסוק, על מצבתו חרוט פסוק: אשרי משכיל אל דל יראי השם. כן, פה יש גיאה, אשרי משכיל ביום רעים אל תראו השם. מובטחה, אני כותב לבנון, שבניו ובנותיו של הרב שג לא היו מעיזים להגיד שלא לכתוב שם שמיים על אנדרטה. יותר מזה, תראו כמה יסודי, הוא הלך למצבה של אשתו של הרב שג, שהרב שג בעצמה כתב את המצבה שלה, ושם כתוב אישה יראת השם. והוא הלך גם לקבר של הבן של הרב שג, ושם כתוב אשרי איש ירא את השם. בקיצור, התירוץ הפעם לא עובד. עכשיו, למה יש להם בעיה עם לבנון? כי לבנון הוא משתתף בחידון התנ"ך, את התנ"ך הוא מכיר, והוא יודע מה ההבדל בין יזכור ליזכור, ועם פסוקים זה לא כל כך יעבוד. הוא גם הלך לרב זאבין, והרב זאבין אמר לו מה פתאום, ברור שיזכור ולא נזכור, והוא אב שקול והוא דורש. וככה זה מתחיל, מתקדם ומתקדם ומתקדם, נכתוב נזכור ונכתוב יזכור. מחליטים, העירייה מחליטה ללכת על נזכור. מעניין שהערה לנזכור יזכור מכיוון אחר לחלוטין מגיעה מחיים גורי. חיים גורי בעיתון דבר, עיתון דבר שלה, זה לא עיתון דבר של היום, כן היום הוא לא קיים, אבל זה עיתון קצת אחר, והוא אומר כך, הוא מקדיש טור בלמרחב, בעיתון למרחב, זאת אומרת דבר מדווח שחיים גורי כתב בלמרחב, להחלטה להסתפק במילה נזכור, והוא אומר מדוע מילה אחת, עם כל הכבוד ליכולתה לשאת את המסע הכבד המוטל עליה, דומה כי לעברית לדורותיה מסוגלים להעניק לעיריית ירושלים 2, 3 או 10 מילים יפות ועזות שיהיו לכבוד. כאילו אתם מתקנטרנים, חסר לכם מילים? וזהו, ירושלים זכאית ליותר מזה. כך הוא מסיים, חיים גורי, גם הוא לא מקבל את המילה האחת. דיברתי על הבנים, משה יוסף לבנון, זה הבן הראשון שנהרג ב... כן, כתוב, הוא נקבר בגבעת חיים, לימים הוא עבר להר הרצל, והוא, כן, לפני שהתקרבו הערבים שם בוואדי ערה, אמרתי לכם, הגבעה שעליה האנדרטה של משמר הגבול, אז הוא אמר לחברים שלו, תשאירו לי את האקדח ותלכו, והוא נפל אחרון כשהם נסוגו. הסיפור דומה, מזכיר את סיפורי הקסטל. הבן השני, יעקב, הוא מאלה שפרצו לרובע בפריצה הראשונה ב-17 למאי
והוא נהרג יומיים לפני נפילת הרובע, והוא נקבר ברובע בגלד, ולימים העבירו אותו להר הרצל. אז זה לבנון, המשקל הכבד, כלומר של אדם ששחל שני בנים במלחמה ומבין תנ"ך ומבין עניין, והוא מתעקש. וזה מגיע למעלה, השר הפנים משה חיים שפירא מבטיח לו שהוא ישפיע על ראש העיר, ולבנון מוציא עוד חוברת, אני תכף אראה לכם את החוברות, והוא כותב שם להורים השכולים, השבעתי אתכם לא לדרוק עד מצבת הזיכרון הזו. והוא מזכיר להם, רגע, בבחירות בעירייה זה נפל על כל אחד, ומי הכל האחד? זה רביע, הנציג של הבבלים, שהוא יהודי דתי. למה הוא רוצה לזכור מה יש לו נגדנו? ואז מתברר שהבבלי הזה לא היה מרוכז, ועלה הצבעה לדיון, והוא הצביע, אומר, לא שמתי לב. הצבעה מקרית לחלוטין. אומר לבנון, עלה את זה להצבעה לרוויזיה, הצבעה מחודשת. ובתוך כל זה, מי תמיד צץ, כי יש דברים כאלה, נטורי קרתם. והם החליטו להתנכל למילה נזכור, על המצבה, לעשות הכל כדי להשמידה, לא פחות. אנחנו היום בכמה נקודות אתם תראו את ניטורי קרתא מופיעים כשצריך או כשלא צריך. באספה המיוחדת שכונסה בשבוע שעבר לדיון בכתובת נזכור שהוטבעה לאנדרטה לזכר מגיני ירושלים, אני קורא מעיתון חירות באפריל 64, תראו איך זה הולך ומתקדם, הוחלט לנסות להשמיד את הכתובת. איך ניטורי קרתא משמידים כתובות? אין להם יחידת חבלה, לפחות למזלנו, אם על ידי מחיקתה וניפוצה, אם על ידי צביעתה בזפת, זה יש להם. ראשי העדה הסבירו, כן, העדה, ההידה, כי החלטה שלא לחרוט את הכתובת יזכור או יזכור אלוקים היא כפירה בעיקר, הואיל והיא באה מלכתחילה להוציא את השם השם המחצבה, לכן החליטו הנטורים, להתנקל הכתובת לעשות להשמידה, בינתיים התעכבת חלוקת האבן עד השלמתו של השלט, שיישא כתובת מסורתית אשר יוצב ליד המציבה. מה זה אומר? זה אומר שבשלב מסוים הייתה פשרה, נכתוב נזכור, אבל בצד נשים שלט שיהיה כתוב יזכור, ואז כולם יהיו מרוצים. אבל זה לא עזר, אתם יודעים מי מתערב בזה, עזבו ניטורי קרתא שהם מתפרנסים מזה. מועצת גדולי התורה של אגודת ישראל, תובעת מאגודת ישראל לעזוב את הקואליציה בעירייה. על הכתובת נזכור. היום זה נשמע נורא, אם על כל מילה שכתובה באנדרטה יעזבו קואליציות, אנחנו נלך פעמיים ביום לבחירות. אבל כך הם רצו, חבר כנסת מנחם פרוש העמיד את ראש העיר לחומרת המצב, הוא אומר שזה בעיה, ואומר לה, אומר ראש העיר, שלום, אומר מה אתה רוצה? שני חברי כנסת חרדים, שני חברי מועצה בעירייה, הרב משה פרוש, אני לא בטוח אם זה אבא שלו או לא, ומשה גריצמן, זה אבא? ומשה גריצמן, והם לא העירו דבר. ואז מדברים שוב על החוברות והחוברות והחוברות, ואז אומרים, בוא נעשה כך, נכתוב נזכור ונעשה שלט נוסף, ואומרים שפירא, כן, שר הפנים, נכון? שחיים שפירא, אומר זה לא מתאים, השלט ייעלם עם הזמן, אתם רואים פה שלט? השלט ייעלם עם הזמן, עזבו אתכם. בקיצור יוצאים מהקואליציה העירונית, ובשלב מסוים מדווח עיתון הצופה שהוחלט שיכתבו ביחד, גם נזכור וגם יזכור. איך כותבים ביחד? יש לנו תקדים, שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו. אז בוא נכתוב נון שנראית כמו יוד וכולם יהיו מרוצים. והעיתונים מדווחים שזה קורה. אני, יש לי בעיות ראייה, המשקפיים שלי לא ממש מתאימות, אבל לדעתי העיתונים בוללים את המוח. כתוב נזכור ולא כתוב שום דבר אחר. ולבנון בינתיים צובר תאוצה, בשלב מסוים הוא קיבל אות נס ירושלים. יקיר ירושלים, לא יודע איך זה נקרא היום. כלומר, הוא אדם חשוב ומרכזי בעיר, והוא כותב עוד חוברת, ושם הוא כותב, מדינת ישראל נתה לי שני אותות קוממיות של בניי, יעקב ומשה, ברטט וביראת כבוד קיבלתי אותם, הרבה דמעות זלגו עיניי לאותות אלה, ליד התגית והתפילין שמרתי אותם, השקפנו עליהם כלבני המילואים בחושן היפות כיתדות וכאוזניים למפתחות בית המקדש, ובזוהרם נזכר כזוהר אור תקומת ישראל השלמה וכיגון בית המקדש על מכונו, אולם הרהור נוגע עלה בליבי. אם החליטו כי בשערי ירושלים אס לו להזכיר את שם השם, אני לא נכנס. וכך הוא כותב עוד ועוד ועוד. הוא כותב ליצחק בן צבי, תראו לאיזה רמה, לאיזה עורק. נראה כי רוחות הרפאים של ג'ריב בין הששיבי וחוסיין חלדי, ראשי העיר הישמעאלים בימי המנדט הבריטי, עוד מרקדים במאמורות עיריית ירושלים. לא פחות. וזה ממשיך, הוא כותב לנשיא המדינה החדש, סליחה, בן צבי נפטר, הוא כותב לשזר,
כל עוד מי חללי מלחמת הקוממיות בניי צועקים אליי מן אדמה לא הרפה ולא אזוב, אל תיתן לי לפושים, תן הוראה שצהל לא ישתתף בזבח הגדול בהילולת חנוכת אנדרטת פסל זה, לא במשמר הכבוד, לא תורת חצוצרות. אתם מכירים מישהו שאיים שבשמר הכנסת לא ישתתף באיזה חגיגות מסועות בגלל וכולי? זה לדעתי קצת יותר עמוק, איך שתסתכלו על זה, כלומר מאיזה כיוון, זה קצת יותר רציני. והוא מדבר, המקום הזה שעליו עומדת האנדרטה במקום זה בשכונת רוממה, כלומר לא פה, שם זה עמד אז, מי כבש אותה? עמד שם בית חרושת לגזוז שבעליו היו ערבים, ממנו ירו לשכונות הסמוכות, וחיילים דתיים, לא סתם חיילים דתיים, אשר היו להם היסוסים עקב חילול השבת שכרוך בכך, הלכו לשאול שאלת חכם, והוחלט שמטעמי פיקוח נפש יש לפוצץ את מאורת הפושעים, אפילו זה יגרום לחילול שבת. אדם שהשתתף בפעולה הזאת סיפר לי כי תחילה הלכו הבחורים להתפעל מעריב של שבת, ואחרי התפילה יצאו לערוך קידוש במקום הפורנות. איך עושים קידוש במקום הפורנות? יין, לא. איך הם עשו קידוש? החבלנים הכינו חומרי נפץ מתחת לבית שפוצץ, וכך תואר הדבר מפורים. אין פירוש הדבר כותב שלולי הייתה הפלוגה הכובשת דתית לא צריכים לחרות לזכור. אולי מכל שכן שהפלוגה הכובשת הייתה דתית צריך להקפיד על כך וכולי וכולי וכולי. יליד ירושלים, שבעה דורות, היום הוא לשכת מנהל הכללי משרד הדתות, זה עולה לו בדם ובבריאות, ושר הפנים אומר לו אתה צודק, זה רק צרות מוח של עיריית ירושלים, ובשלב מסוים הוא מנסה להגיש בגץ עם צו על תנאי שיעצרו את הבניית, ואז מגיע שאלה אחרת, טוב הסכמנו, נכתוב נזכור, אבל מה אתם חושבים זה פתרון? כל פתרון זה הבסיס לבעיה הבאה. מה הבעיה הבאה? מה יהיה קודם? קודם נזכור, קודם נזכור. ואז הוא הולך לכיוון מעניין, והוא אומר, רגע, אני אביא לכם שני אנדרטאות שבהם כתוב יזכור, ואם הם כתבו יזכור, מי אנחנו? האנדרטה הראשונה ברוסיה, ברומניה הקומוניסטית, והשנייה בברגן בלזן. אומר לבנון, אני לא מבין, הם כותבים יזכור ואנחנו לא? ועל המטבעות האמריקניות כתוב בהר אנו בוטחים. וזה מגיע לאיזה פקיד בכיר במשרד הדתון, במשרד הביטחון, והוא אומר, באמת? לא ידעתי. בקיצור, כולם משחקים אותה טמבלים, והוא צועק מנהמת ליבו, ובתוך כל זה בסוף כותבים נזכור, ומה יוצא מזה? יוצא מזה שהאנדרטה, אבן הפינה בנורדאו מיותמת, אף אחד לא מסתכל עליה. מישהו כותב אחרי הרבה שנים, ב-68, בעיתון דבר, הוא מספר על הטקס הראשון שהיה שם במקום. כן, תזכרו שאז לא היה מסורת כסים, מדינת ישראל קמה, הכל הומצא תוך כדי מלחמה, ורצו להקים אנדרטה חדשה, ומספר דברים מעניינים שבשלב מסוים משרד הפנים, ישראל רוקח, החליט לקצץ את הכסף לבנות האנדרטה הזאת, ועיריית ירושלים לקחה מסעיף אחר, איזה סעיף? שהייתה צריכה לבנות בתי מרחץ, והחליטה שהאנדרטה יותר חשובה לה, ובסוף בנו את הדבר הזה, ויש כאן נון שנראית כיוד והכל לא בסדר. והתקסים ב-68 מספרים שהתקסים נעשים בכיכר העירייה בכלל, כלומר מרוב מריבות סביב האנדרטה החליטו לעשות בכיכר העירייה, שם הייתה אנדרטה נוספת עלובה ולא מכובדת ויש תנועה סוענת. בקיצור, הבחור כותב צריך לשקם את האנדרטה הקודמת והכל יהיה בסדר. מן הון להון ב-68, ביוני 68 זה מגיע להצגה בחנה הירושלמי שנקראת נזכור, והצגה מוקדשת ללוחמי צה"ל וכולי וכולי. מה היה בהצגה הזאת? אני לא באמת יודע, ותכף תבינו למה אני אמרתי הזאת. ובהמשך, כבר בשנת 76, הרבה מאוד שנים אחרי, מספר העיתון שוב דבר, מספר שעצרות זיכרון, יום הזיכרון, התקיימו גם בחלקות הצבאיות על הר הזיתים בקריית ענבים. קודם לכן, סקר נשיא המדינה, היה הקציר, סקר משמר כבוד שהורכב מנציגי לוחמי המחתרות, מגיני ירושלים והגדנה, שנערך נוכח עמוד נזכור שברחבת הזיכרון מול בנייני האומה. כלומר, ביום הזיכרון, לפני הר הרצל, ב-76, עשו ליד האנדרטה, ליד העמוד הזה האנדרטה, והגיעו וכולי וכולי, עם לפיד אש שהגיע מהכותל המערבי, דברים שהיום כבר לא קיימים. לפני שנראה לכם את הספרים, אני אגיד מילה ב-2011, הלך מחזאי בשם רוני ניניו וכתסה הצגה בחנה הירושלמי שנקרא הנון של ראש העיר, לא פחות ולא יותר, הנון של ראש העיר.
וההצגה היא לא בדיונית, היא הצגה אחד לאחד על פקיד ממשרד הדתות שהחליט לריב עם ראש העיר על הנזכור והנזכור, והוא הפך את זה. הפך את זה ב-180 מעלות, ואני מקריא מתוך עיתון כל העיר. במידה רבה שניהם פנאטים. ראש העיר קנאי לחשיבה המעשית, חילונית, לעשייה ולא לתפילה, והפקיד לצו אמונתו. ההבדל הוא שראש העיר מבין את כאבו של אב השכול וליבו יוצא אליו. הוא רוצה לפייס אותו, אבל לא מסוגל ללכת נגד השקפת עולמו. לעומת זאת הפקיד, לבנון, רואה בראש העיר רק מכשול שיש להסיר על מנת שרצון האלוהים יעשה. כותב הבחור הזה, במהלך העבודה לדמות ניסיתי להבין אותו, להזדהות איתו. בעיניי הפן הקשה ביותר לביצוע היא תהליך השחיתות הפנימית שהוא עובר, לבנון. בעקבות הפנייה שלו לתקשורת, אדם שבכלל לא אכפת לו, שכבר 13 שנים לא קיבל קידום, פתאום כוח מוסררה, הוא הופך לדמות ציבורית, סוג של פוליטיקאי, והאמונה הבוערת רק מלבה את ההתלהמות שלו. אתם מבינים, לבנון ששקל שני בנים, הוא לא קיבל קידום במשרד הדתות, וזה לעומתו ראש העיר, ליבו יוצא אליו, אבל הוא לא יכול, האמונה. הוא מספר במקום שיוסי מדבר עליו נולדה מפלצת, האיש הקטן והשקט. במחזה אגב רואים את ראש העיר הגדול ואת הפקיד הקטן, הופך למעין רב כהנה. פתאום הוא נהיה מפחיד. בקיצור, הוא מספר שתוך כדי ההכנות להצגה הוא הלך למשפחה חרדית בבני ברק כדי שהשחקנים יראו איך עובדים. הם היו אדיבים משתפי פעולה, אבל היה ברור שמניע אותם הסיכוי הקלוש לשכנע אותנו לבחור בדרכם, לא ידעו בוודאות מוחלטת שלעולם יחזיר אותנו בתשובה, לא היו מזמינים אותנו. ככה נראה הבמאי, ככה נראה את ההצגה, וככה הפכו את העולם ראש העיר שאמונתו והפקיד ששכל שני בנים אבל הוא לא קיבל קידום. זה נורא נורא, אני קורא את זה וליבי יוצא אל לבנון. כתב ספר על שני הבנים שלו, שיחים כארזים, רק בגלל החום, אני לא אקריא לכם קטעים ממנו, וארבעה ספרונים, יזכור בירושלים, אבן הבוחן, עמוד ירושלים והמסדר דום. ארבעה ספרונים שעוסקים כולם, מסבירים את שיטתו לעומק, למה חשוב לו הסיפור הזה. ואני לומד באוניברסיטת בר אילן, נכנסתי לקטלוג של הספרייה, שהוא לא, אני לא רוצה להשמיץ, כן, הוא לא הטוב ביותר בארץ, בספרייה של האוניברסיטה העברית היא קצת יותר גדולה. והכנסתי לבנון אליהו יהושע וחיפשתי מה בן אדם הזה כתב, ומצאתי 13 ספרים בתחומים שונים לחלוטין. הוא כתב ספר על משה, על אוסטרובסקי, כן, קריאת משה המאירי, וכתב ספר על המנורות בעיר האבות, משקוף המנורות בחברון, בקסבה, מי שמכיר, ועל ספר תהילים, ועל חברון ועל ירושלים ועל המולדת וכולי. אדם שהתעסק עם הרבה מאוד תחומים הוא כותב עליהם, ולעשות ממנו פקיד קטן מתוסכל אל מול ראש העיר שליבו נחמר אליו, זה נורא. בעיניי זה ממש, אז ביום הזיכרון אני מנסה קצת לתקן את דמותו. בלי להיכנס לשאלה מי צודק ולמי חשוב ולמה, יש בן אדם שזה שילם את המחיר וזה חשוב לו, ומולם פקידים שלא שילמו שול מחיר וזה חשוב להם. בלי שאלה, לא משנה מי צודק, רק שימו אחד מול השני. אבל אמרנו שיש כאן, הגיעו לפשרה, נזכור ויזכור, וזה יציק, כי אין פשרה. ומה עושים? איך פותרים את זה? ובסיור הקודם שהייתי כאן, אחת הבנות שסיירת אומרת, כתוב, תסתכל, ואני אקריא לכם מה כתוב למטה. נזכור את עמידת הגבורה ומסירות הנפש של ירושלים, תושביה, מגיניה ולוחמיה בימי מלחמה ומצור בשנת תש"ח. נזכור צור ישראל, את גיבורי ישראל שנפלו חלל לשחרורה של ירושלים. מה כתוב קודם? יזכור או נזכור? יזכור. זה כתוב במעגל. במקרה התחלתי משם, אפשר להתחיל מפה. אין לזה משמעות, זה כתוב בריבוע, כן, אבל ריבוע סגור. ולכן אין לזה משמעות, כתוב יזכור ונזכור, ולמעלה כתוב נזכור, וזו האנדרטה היום היא במקום שקט, כל כך שקט, ומחפים. זה אומר שבמאבק כנראה כולם מפסידים. זהו, זה סיפורה של האנדרטה הראשונה. התרשמו, תסתובבו, ואנחנו נעבור את הכביש אל הגן, גן הרי. גן הראל. אופן מיוחד למילים האלה. והרעיון זה לעשות איזה משהו כזה שיבודד אותו מהעיר במעגל סגור,
להנציח יותר מ-400 לוחמים, זה בערך שליש מהחטיבה נהרגו על קרבות ירושלים. וזה, רוני, דני קרבן אומר, זה לא אנדרטת הנגב שלי ולא דברים אחרים שעשיתי, זה גן שקט, קטן, ודווקא ליד גן סקר, כדי שאנשים יבואו ויבלו במקום הזה. וכאן המקום לדבר כמה מילים על חטיבת הראל, ואני אעשה את זה בעזרת שני ספרים. הספר הראשון הוא לא ספר היסטורי, הוא סיפורת, זה לא היסטוריה, של מאיר שלו, יונה ונער, ואני אקרא את הקטע שמן הסתם כולכם מכירים, בעמוד 17. אני קורא מיונה ונער של מאיר שלו, הוא כותב כך. מספר הזקן, כן, הזקן שמדבר על התינוק, מספר לה, לא היה לנו לילה אחד בלי פעולה והייתה חלוקת עבודה. זה שלא יצא, חפר קבר בשביל זה שלא יחזור. ואת הצליל ההוא של המקושים בוודי, את הברזל על הסלעים, אני ממשיך לשמוע עד עכשיו יותר ממה שאת היריות. חופרים וחופרים, לא מנחשים, לא מייזים לנחש בשביל מי הפעם בדיוק. הוא, כלומר, התינוק, שלא מספר הספר, אגב, היה אחד החופרים הקבועים, ומכאן זה מוליך אותי לספר שהוא כן היסטורי, וזה דדו. הביוגרפיה של דדו, דוד אלעזר, שלחם בסן סימון, הוא לימים רמטכ"ל, והוא בספר שלו מביא 5 עמודים, הפרק נקרא 70 ימים במצור בירושלים וסביבתה, 70 ימי קרב, סליחה. והוא מביא יומן שכתב יעקב פודניקי, מגדוד 4 של הפורצים, חטיבת הראל, פלוגה ב' מחלקה 2, אחד מלוחמי הגדוד הרביעים, יומן. והיומן הזה, הוא מזכיר לי את מגילת תענית, הספר שאני עוסק בו, שנכתב במאה השנייה לפני הספירה, שמזכיר מה יש בכל יום, כן, בלי הסכוליון, כלומר, בסיסמאות קצרות. ואני אקריא לכם. יום ד', השביעי לרביעי מענית, השמיני לרביעי שרונה, שיעי לרביעי חולדה, עשירי לרביעי קריאת הנביא, קולוניה, כיבושה והחרבתה, 11 לרביעי ארזה, 12 ארזה קריאת הנביא נווה אילן, 13 משלת שירה שער הגיא משלת 2, 14 נווה אילן קריאת הנביא נווה אילן, 15 קריאת הנביא יציאה לסרית לראשונה קריאת הנביא, 16 קריאת הנביא נווה אילן יציאה לסרית בשנייה, כיבושה והסתערות והחרבתה בלילה, 17, כן, לרביעי, משלת יום בשער הגיא, משלתים 14 ו-12, 18 קריאת הנביא מנוחה, 19 קריאת הנביא מימונים, 20 קריאת הנביא יציאה לבית צורי, כיבושה בהסתערות וחרבתה, הצלת שיירה לירושלים, גדוד 5 הותקף בדיר איוב, קרבות קשים, 21 קריאת הנביא מנוחה, אבל לא מנוחה, כיבוש משטרת אבו גוש בלי התנגדות, 22 לרביעי קריאת הנביא מימונים בלילה ויציאה לבית איקסה ונביא סמואל, פסח, 23 לרביעי כיבוש בית איקסה בלילה מפלת נביא סמואל, מפלת ביום, 39 קורבנות, 21 פצועים, נסיגה 5 שעות תחת אש, 24 לרביעי קריאת הנביא מנוחה סדר פסח מלא חמישי, 25 לרביעי חפירת קברים לקורבנות, לוויתם, אימונים, 26 לרביעי מלא ענבים, 10 שעות במשלט וכולי וכולי וכולי. אני עובר פה דף אחרי דף אחרי דף, יום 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 יום. רק 26 שנה הייתי בצהל, אני לא מכיר יחידה צבאית היום בצהל שתעמוד באומס הזה. 70 יום, יום יום פעולה, יום יום שנהרגים להם חיילים. זה חטיבת הראל, כן, הילדים של הראל, פלמ"ח, מלחמת העצמאות, מלחמת השחרור, שבדמם הביאו לנו את ירושלים, תראו את השמות, תראו את המספרים, בלי להיכנס לזה, תראו כמה, ולזכרם נעשתה אנדרטה כאן, מסביב, תלכו, אני מציע לכם, תלכו מסביב, ותראו, יש שם גם את השמות המבצעים שלהם, המבצעים הגדולים, כן, לא כיבוש סריס והחרבתה, המבצעים הגדולים, וגם מעין חיצים שמראים מכאן לאיזה כיוון היו אותם מקומות שבהם הם לחמו. תתרשמו, אני אתכם כמה דקות תתרשמו ואני כבר הולך לכיוון הזה, 20-30 מטרים. סופי זה רק המוות, וגם זה לא תמיד. הרעיון זה שזה יהיה גן, שלא יהיה אנדרטה מכובדת קרה, אלא מקום ש... כן, שילדים השתעשעו והסתובבו, ואת העץ הזה הם השאירו בכוונה, הם לא נטו אותו. הוא היה כאן והחליטו שהם משמרים אותו. הסתובבו כמה דקות ואנחנו נתקדם פה 30 מטרים אל שכבדר א'. וכאן כתוב כך, ארנינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום ונקה ושיב אל הצרה וכיפר אדמתו עמו, כן, פסוק מספר יואל. פה מקום קבועתם ש... פה מקום קבועתם שחללי ירושלים בתקופת המצור בקיץ תש"ח.
כ-1,000 איש ואישה, חיילים ואזרחים שנפלו בקרבות או נהרגו בהפצצות או מתו מיתות אחרות, והובאו לקבורה ארעית כאן על ידי חברה קדישא, גמילות חסד של אמת קהילת ירושלים. ארונותיהם הועברו לבתי קברות אחרים צבאיים ואזרחיים באלול תפשיניות, כלומר באוגוסט, ספטמבר 1950. הנוחו בשלום על משכבם והשם יקום דמם. אני אגיד מילה על קהילת ירושלים. קהילת ירושלים זה חברה קדישא שהוקמה בתחילת שנות ה-30 על ידי ממשלת המנדט, מכיוון שלירושלים הגיעו אנשים שלא היו, לא השתייכו לאף עדה ולא היה איפה לקבור אותם, והם קמו והקימו, קנו שטח סביב מלון שבע הקשתות, אינטרקונטיננטל, ויש שם עד היום את החלקות שלהם. אגב, בית קברות, כמעט כמו שכונת מגורים או כל דבר אחר, צריך פרסטיג'ה, אני לא יודע, ברכה לי המילה. לא, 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 אני מדבר מבחינה רוחנית. כלומר, למה שאני אבוא להיקבר במקום שאין לו רזומה, אין לו... מה, אין לו מוניטין, או, מוניטין, ולכן תמיד מביאים מישהו. אז כשהקימו את קהילת ירושלים, הביאו איזה רב אחד, המבורגר, שנקבר בגרמניה, מסכן, טלטלו אותו, כדי שיהיה נקבר הראשון. אגב, כשהקימו את הר המנוחות, את מי הביאו? תרצה, אל תעני. נפתלי הרצימבר. הוא קבור בהר המנוחות, למעלה, מעל בן צבי, כדי להקים חלקה שאמורה להיות הפנתיאון הירושלמי. נדבר על זה תכף בתחנה הבאה, על זה שמי שחושב שהקבר זה המנוחה האחרונה, הוא טועה לחלוטין. זה רק דירה בשלב, אני לא מדבר על שאול וגיהנום וגן עדן, פה בקרקע. אנשים עוברים דירות גם אחרי המוות. וחברה קדישא קהילת ירושלים קמה והקימה בית קברות, והיה על זה מלחמת עולם. ובשלב מסוים היא הקימה את בית הקברות סנהדריה ואת שייח' באדר א', והיום חלק גדול מהר מנוחות שייך לה. והסיפור של קהילת ירושלים זה סיפור כבד, אבל אתם בשמש. נתפוס לנו פינה בצל ואני אדבר על קהילת ירושלים ועל שייח' באדר א', ולמה אין פה בית קברות, היה, למה פה ולמה אין ואיך אין. סיפור קצת ארוך, אז בואו נתפוס לפינה מוצלת ונדבר שם. שאלות, וזה מעורר אצלי את הידע, כן? כנראה כתוב, תלמידה יותר מכולם. כשאני התחלתי את עבודת המחקר שלי על בתי קברות, אז לקחתי, אני עוד עשיתי את הסיור בבני ברק לחללי צה"ל בבני ברק, מי שזוכר, לפני 6-7 שנים, ביום הזיכרון, הוא היה ראשון. ראשון בסדרה. ראשון בסדרה, ואחרי זה עשיתי סנהדריה, אחרי זה התחלתי לנוח וחזרתי לפה. התחלתי בהתחלה גם את שערי צדק, יש פה עוד בית קברות, אני אדבר עליו, אבל יותר מדי הליכה וחם, נעשה אותו שנה הבאה אם לא יחיו המתים עד אז. ומהסיור, לא, אני עכשיו נותן טיפ, זה עונדה, זה לא קשור, זה לא בחומר. לא, לא במבחן. בסיור הקודם, מסיור לסיור אני בעצם לומד. אני אגלה לכם, אסור לי לגלות, אני אגלה לכם שכל הסיפור הזה כנראה יהיה חלק מעבודת הדוקטורט שאני אתחיל שנה הבאה, כנראה. הסיפור פה חלק מזה. ולמה זה חשוב לי? בסיור הקודם באה הבחורה ואומרת לי, אתה מכיר את ציפור האליה? שאמרתי, לא. אני מכיר את גילה לוי, זו אשתי. ואומרת לי, אבל היא קבורה פה. טוב, אני יכול להכיר 3,000 קברים, אני יכול להשתחצן, אבל באמת, זה לא באמת שאני מכיר. וחיפשנו, זה כנראה נגע לה ללב, ואנחנו נלך היום לציפור האליה. ציפור האליה זה סיפור, סיפור גדול, גדול מהחיים. נלך ונעמוד על הקבר שלה, ואחרי שאתם שואלים שאלות, זה מעורר אותי למחשבות. אני גם מקליט את זה, ובסוף אני יושב על זה בבית ועובד על כל החומרים האלה. אז נדבר קצת על שייח' באדר א' ומה הסיפור. לפני זה שאלו אותי שאלה, אגב, שאלו אותי על ילדה בת שנתיים שנקברה פה, וההורים לא ידעו איפה היא קבורה, והעבירו. אתה מכיר את הסיפור הזה שצץ לאחרונה הרבה בחדשות, שקוברים ילדים בלי להודיע להורים, והיום משפחות מבקשות אפילו בלידות שקטות שייתנו להם להתאבל. אני אציג את הצג השני, אני אסביר לכם למה זה, מאיפה זה נוצר. כלומר, בלי להביע דעה ועמדה, אין לי דעה בנושא, לא בכל דבר חייבים להביע עמדה. אני אגיד לכם מאיפה זה נוצר. זה נוצר מהתקופה שתמותת תינוקות הייתה כל כך גדולה, שמשפחה ממוצעת, היו לה 4 ילדים ועוד 16 בבית קברות, או 10 בבית קברות. משפחה ממוצעת. ככה מתו, תראו, רבי לוין כמה ילדים היו לו, לא מדבר איתכם על דוד המלך, על שלשום. התמותת התינוקות הייתה נוראה, ובירושלים הוחלט שהדרך לאפשר המשך חיים נורמלי, במצב לא נורמלי, זה לקבוע שילד עד גיל שנתיים לא נחשב כילד. זה אכזרי, זה נורא, אבל אני יכול להבין אותם, מאיפה זה נוצר.
עד גיל שנתיים זה לא ילד, ולכן הוא מת, לא מת, תמשיך את החיים שלך. אין לו קבר ואין לו מצבה, ואתה יודע איפה הוא קבור, אתה תתמקד בחיים. היום בחברה החרדית, ממש, אני חושב שזה לא שנתיים, אבל לא רחוק מזה. בירושלים, אצלי, בעיר שלי פתח תקווה זה לא קיים, למרות שהם כאילו נוהגים מנהגי ירושלים. בירושלים זה קיים עד היום, תיכנסו להר המלוכות ותראו שם חלקות שלמות של ילדים, אנחנו נראה להם פה חלקה כזאת, חסרי שן, חסרי זהות. זה הרעיון, היה לנתק את החיים מהמתים ולא להשתעבד לזה. שוב, אני לא רוצה להביע דעה, אני לא עמדתי במקום הזה, לשמחתי, ואני מקווה שאף אחד מכם לא יעמוד, אבל תדעו מאיפה זה נוצר, זה לא נוצר מרוע לב, זה נוצר מתוך תפיסת עולם שאפשר להתווכח עליה, אפשר להחליט אחרת, אבל תכירו את הסיפור הזה מאיפה הוא נוצר. אז זה הסיפור של בית הקברות. שייח' באדר א', אני קצת אלך על תאריכים, הקימו את קהילת ירושלים ב-1932, 3, 4, 5, ויש בית קברות, ובבית הקברות הזה קוברים לאורך כל הזמן, יש בית קברות אחד בירושלים שקוראים לו הר הזיתים. ומגיע כ"ט בנובמבר, שבת בבוקר בארצות הברית, אצלנו זה כבר מוצאי שבת, החלטת החלוקה, ולמחרת בבוקר כבר יש מתים. הרוגה הראשונה, נחמה הכהן זלוטובסקי, נהרגה בכניסה למושב נחלים של היום פדזה של אז, באוטובוס המקשר, בחורה בת 47, נסעה לירושלים, היא נשואה לביתו של, אתה מכיר את הרחוב בן הלל? יש חוק הזה, נכון? נשואה לבן שלו. סיפור מדהים, היא חיכתה לו 6 שנים, הם התארסו, והוא התגייס לבריגדה ונפל בשבי הגרמני ביוון, והיא חיכתה לו 6 שנים בלי ידעת איפה הוא, והוא חזר מהשבי אחרי המלחמה, והם התחתנו, ואחרי 3 שנים הם גרים בבנימינה, ואחרי 3 שנים היא עובדת בירושלים, היא באה בסופי שבוע, היא בת 47 כבר, והוא עובד בבנימינה, יש לו משק, והיא עובדת בפתולוגיה, כמדומני, בהר הצופים. ויום ראשון בבוקר היא אומרת לו, אני, שמעון אני חושב קראו לו, היא אומרת לו, אני צריכה לנסוע לעבודה, ולא רק סתם לנסוע לעבודה, אני חובשת, ובירושלים פורצת מלחמה וצריך אותי. היא עולה על אוטובוס לחדרה, ומחדרה לירושלים, וליד פתח תקווה שני אוטובוסים מנתניה וחדרה נתקלו, והיא ההרוגה הראשונה. אגב, היא החליפה מקום דקה קודם עם בחור בשם מרדכי אולמר, אבא שלי. וכשהגיעו לנמל תעופה לוד, כן, לא בן גוריון, לוד, בניסיון לקבל עזרה רפואית, הבריטים סרבו להכניס אותם, ואז אומר מרדכי אולמרט, אומר לשומר, יש פה אשתו של שבוי בריטי, והוא הסכים להכניס, אבל זה היה מאוחר מדי, העלו אותה, היא קבורה בהר הזיתים ליד הקבר של אימא שלה, ממש בחלקת הנביאים התחתונה. היא קבורה שם, היא ההרוגה הראשונה של מלחמת העצמאות. ומתחילה המלחמה, וירושלים, מקובל לומר שקו העירוני נוצר כתוצאה מהסכם בין משה דיין לעבדאללה עטאללה, אבל זה לא נכון, זה הקו הפורמלי. הקו נוצר מעצמו. היו שכונות יהודיות ושכונות ערביות ושכונות מעורבות, ולאט לאט נוצר קו. עם הטיות לכאן ולכאן, למשל שייח' ג'ראח, שהיהודים תפסו והבריטים סילקו אותם, כי זה על ציר הפינוי של הנציב, מארמון הנציב לשדה תעופה עטרות, ולכן אמרו להם להסתלק מפה. אבל בגדול הקו נוצר מעצמו והר הזיתים מעבר לקו. ואיך עושים הלוויות כשהערבים יורים? וזה מגיע למצב שבחורף של 1948, 47-8, כן, תש"ח, הלוויות בירושלים לראשונה נעשות פעמיים בשבוע, בימים שני וחמישי. בירושלים אין דבר כזה, בירושלים קוברים בגדול גם בלילה, לא מלינים את המת. ופתאום קוברים פעמיים בשבוע במסות, כאילו, ואיפה מאחסנים את הגופות? אין בירושלים בתי קיור למתים, כי מעולם לא חשבו על זה. ובחצר של בית חולים ביקור חולים. עכשיו אני לא רוצה להתקן על זה, אם אתם אחרי ארוחת צהריים, לא אכניס אתכם קצת לתיאורים פיזיים, אבל תחשבו על כמות מתים, לא כולם מתו ממחלה, כן? מתו גם מהפצצות והפגזות, ושוכבים בחצר יום, יומיים, שלושה, והלוויות נעשות שם, כי משם להר הזיתים נוסעים רק ההורים, במקרה הטוב ההורים, כשיש להם קשרים, במקרה לא, אז רק החבר'ה קדישא הבריטים, ויורים, ובדרך נהרגים שניים. אחד קברן שהחזירו אותו לעיר, ואחד מוניס אויזמן שנקבר ונקבר במקום, נהרג ונקבר במקום, מי שקבר אותו זה עבד, השומר של קהילת ירושלים, עבד הערבי. והמצב נורא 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 קשה, וקשה להגיע להר הזיתים, ואני רץ איתכם עד ה-22 לפברואר 48, באותו בוקר מר ונימר, הפיגוע ברחוב בן יהודה. פיגוע ברחוב בן יהודה נהרגים, משפחות שלמות נהרגות שם, היה שם 3 בתי מלון שאליהם פונו משפחות מהחזית, כן, מה זה החזית? בית ישראל, שמעון הצדיק, זה החזית. הוא לעורף, זה רחוב בן יהודה, ומשפחות שלמות שם נהרגות, באומן ואחרים, ואין איפה לקבור אותם. ומחליטים שהגיע הזמן לפתוח בית קברות חדש. ובית הקברות שנבחר בסוף, אחרי תהליך ארוך שאני אדלג עליו, תבוא פעם לסנהדריה, אני אספר אותו שם, בית הקברות סנהדריה שנמצא בשטח של חווה חקלאית,
שהוא בית קברות זמני, הוא זמני, מוגדר כזמני, יש שם חלקה שנקראת חלקת על תנאי, ובתוך החלקה יש קברים שעליהם כתוב נון עין תף, נקבר על תנאי. למרות זאת, חלק מהקברים לימים הועברו אל הר הזיתים עם המצבות שכתוב עליהם נון עין תף. סיפור מעניין. פותחים את סנהדריה, סנהדריה אגב נשארה על תנאי שנים. בשנות ה-70 העירייה לא הסכימה לתת רישיון לבנות את בית ההלוויות שיש שם בכניסה, כי זה בית קברות על תנאי, אתם אמורים להתפנות, כן? תחשבו על הרעיון, מישהו מזיז את סנהדריה. אבל לא, עזוב, סנהדריה סיפור ארוך, לא יעלה אתכם. וסנהדריה עובד מה-26 לפברואר, הקבורה הראשונה, ועד ה-18 למאי. מוזר, אבל ב-26 לפברואר קברו שישה בהר הזיתים. איך אני לא יודע? ביניהם ברייר שנהרג ברייר, בוליס אדנה, נעמי יולס, ואחרים שנהרגו בבן יהודה, לא ברור לי איך הם הגיעו להר הזיתים, בחלקות שונות. ואפילו יש שם מצבה של בחורה בשם יוכבד שטיין שנהרגה שלושה ימים מאוחר יותר, וגם זה לא ברור לי. איך היא קבורה? היא לכאורה, הנקברת האחרונה בהר הזיתים זה יוכבד שטיין, שהיא קבורה בחלקת השח ליד, סמוך ליהודה עזריאל ברייר, ילד בן 16, תצפיתן בלחי, הלחי שלח אותו לתצפת מה קורה שם, והבריטים השתוללו ירו לכל עבר והוא נהרג. כך או כך, אני מגיע ל-18 למאי, ב-18 למאי אי אפשר לקבור יותר בסנהדריה, ולמה? מכיוון שהלגיון הירדני נכנס לבית ספר לשוטרים וגבעת התחמושת וגירש את האצ"ל, וסנהדריה הופכת לשדה קרב, או חזית, ואי אפשר לקבור בסנהדריה מתחת לגבעת התחמושת, ומחפשים בית קברות ועוברים לשכבת דר א', שזה האזור שלו, כאן וכאן, כל האזור הזה פה, כאן הייתה מחצבה, במחצבה הזאת החליטו לקבור. ירושלים תחת אש, תזכרו, זה כל הזמן שלו בזיכרון, ירושלים תחת אש. והאזור הזה יחסית מוגן, נחלאות, רחביה, גבעת העבדים, רסקו, שייח' באדר, האזור הזה די יחסית מוגן, אפשר להסתובב פה בלי אש, לפחות ישירת, כן, מסלול, שטוחת מסלול, ומחליטים לקבור פה. ואיך קוברים פה? לראשונה קוברים בארונות. מי ששואל את עצמו איך בארץ ישראל קוברים בארון, כן, מהגלוסקמאות של סוף ימי בית שני, בארץ ישראל קברו בקרקע. פה זה התחיל. ולמה בארונות עץ? שלחו בחורי ישיבה למאפיית ברמן, ולקחו ממאפיית ברמן את העצים של הארגזים של הקמח, וייצרו ארונות. ואיך קוברים כאן? שמים ארון, ועליו עוד ארון, ועוד ארון, ולידו עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. ועל כל ארון רושמים ביפרון פחם את השם ומביאים טרקטור ולוקח את הפסולת של המחצבה ומכסה את הכל. זו הקבורה בשכבת דר א'. בניגוד לסנהדריה שהיא הייתה על תנאי אבל קבורה נורמלית, כאן מראש הקבורה הייתה לא נורמלית. ומראש היה ברור שמתישהו יפנו את זה, זה לא יכול להישאר כאן. מי שעשה את זה אגב זה יחידת הבינוי של צה"ל, עוד לא קם, של ההגנה, היא נקרא חזקיה. למה חזקיה? חזקיהו המלך, נקבת השילוח. וכך קוברים במקום כ-1,000 איש. עכשיו תזכרו, זה חיילים ואזרחים אחד על השני. כשאתה רוצה להוציא את זה, זה לשלוף אחד-אחד, זה מסובך. העסק הזה הופך להיות מאוד מאוד מסובך, וכאן, אני אעבור איתכם, שוב נעשה את זה בעזרת עיתונים. והעיתונים מספרים סיפור, שאני לא בטוח תמיד הוא נכון, כן, עיתון זה לא המקור הכי אמין בעולם, אבל... תראו, שעיתון כותב שמדווח ב-1963 שהקימו את יחידת התזכור, אז לא יכול לספר לי מישהו שהקימו את זה ב-1969, כי עיתון לא היה אמור לנחש 6 שנים מראש. שייח' באדר אזור נטוש. מה יש בשייח' באדר? מסתובבים כל מיני טיפוסים מוזרים. למשל עיתון המשקיף. מישהו כאן מנוי על העיתון הזה? גופתה של רוזה ביזר, שהוצאה להורג על ידי הלח"י בירושלים, נמצאה בשכונת שייח' באדר. אתם יודעים שהלח"י חיסל כמה משתפי פעולה בקום המדינה, אני מדבר על יולי 48. לפי ההודעה של לח"י נאשמה רוזה ביזר לבית קנטור, בריגול, וגם הודעה כי בעבר עמדה בפיקוחו של המייג'ור הבריטי פאונד והמשיכה לספק אינפורמציה לבריטים גם אחרי צאתם. היא הסגירה מחשני נשק של ההגנה, הלשינה על יהודה גוטנברג מאנשי האצ"ל, והייתה אחראית אלווירה דוקס שהוצאה להורג לפני חודשיים. בקיצור, הלח"י נקם את תקומת האצ"ל וההגנה, וזה ממש יפה, והוציאו אותה להורג פה. מרגל נתפס בירושלים, וילד, רחם עם חובה בן 13, נהרג אתמול בתאונה כשנפל עליו מוט ברזל בשכונת שייח' באדר בירושלים. מה עושה ילד בשייח' באדר בירושלים?
עסק בהורדת רעפים מגג בית עזוב. כלומר, שכונה עזובה, גרו פה קצת משפחות כשהלחי נכנס לשכבדר עוד לפני קום המדינה, כבר אז הם רצו להקים פה שכונה יהודית, ואפילו 24 משפחות קיבלו פה שטח, אבל הם מאוד פחדו שהבריטים יראו את זה קוץ בעין שלהם, ולכן בסוף לא היה פה שכונה. האזור היה נטוש, מי שזוכר את הבניינים, את המבנים של משרד החוץ שהיה פה. אז ככה העסק הזה עבד פה, מאוד נטוש, מאוד בעייתי, וזה מה שקורה במקום הזה. אני רוצה לקרוא לכם תיאור של הלוויה בירושלים, שתבינו איך נראית הלוויה בירושלים באותם ימים. אגב, בימי ההפוגה היה איזה רגע שהחליטו לחזור לסנהדריה, ואחד הקברנים נהרג בגאולה, שכונת גאולה, בדרך להביא גופה לקבורה בסנהדריה, והוא נהרג בצורה מירי, והיה ברור שעושים משהו אחר. אני קורא מתוך אריך גוטנטרוי, המצור ה-37 לירושלים, כך נקרא הספר. הוא כותב כך: אחר הצהריים נוסעים להלוויה. נשמע התחלה של סרט מתח. אלא שבימינו צריך לכתוב במרכאות כפולות, שכן הר הזיתים במזרחה של העיר אינו בר גישה, וגם בית הקברות סנהדריה באתר הקבורה ההיסטורי של שופטי ישראל, כן, אתם זוכרים, קברי הסנהדרין, לא משנה, זה לא נכון, אבל לא משנה, מצוי אותה בטווח אש המרגמות של הערבים. בלית ברירה מעבירים במשאיות המתים הרבים כשהם מוטלים באופן ארעי בארונות עץ לשכבדר שליד רוממה. כאן משמשת מחצבה ישנה כמקום קבורת ארעי בשעת חירום. ארונו של סילינגרה, אני מקווה שאני מעט את זה נכון, לא היה היחיד שהוא עלה על משאית פתוחה בחצר בית חולים בקור חולים. רבים נפטרו אתמול והיום, רובם מצאו את מותם מכדורי רובים או מרסיסי פגזים. משפחה בת 4 נפשות מעוברת למותה האחרונה, מספרים כי הם הסבו אל שולחן באחד מבתי 100 שערים, מן הסתם האמינו כי האש כבר הופסקה וחיקץ למלחמה קרוב, הרי ככה מורו בריאות או דמש ברחוב. ראיתי סצנות קרות לב כשארונות הקבורה נגררו בזה אחר זה על ידי אנשים בגלימות אפורות. הם העלו את הארונות על המשאית שהמנוע כבר פעל, נשים בחו, צמחו, מספר גברים בלו חרש את יגונם, שערי בשר הקרובים ביותר הורשו לעלות על המשאית ולהידחק איכשהו אל הדופן. זה לא מראה בלבב, וככה נראית הלוויה בירושלים בימים ההם. והולכים לשכבדר. בשכבדר נקבר בחור בשם פנחס ליטמן. זה הבחור. פנחס ליטמן השתתף בכיבוש שייח' ג'ראח, ולימים הוא עמד ברמת רחל בקצה של המשק, והוא נפגע מרסיסי סיד ואבן שנפגעו מפגז תותח שנורא. וכשהוא דבריו האחרונים של פנחס ליטמן: אני בן הרב ליטמן מנחלת יהודה, תמשיכו. והוא נהרג ב-24 למאי 48. ואני מסתכל על ליטמן, ואני קורא מכתב, וזו שאלה שמישהו שאל אותי כאן קודם, מה ידעו, מה לא ידעו, מכתב שכותב האבא שלו לשלושה עיתונים, המשקיף, חירות ודבר. ובמילים די דומות, יכול להיות שהעורך פה שינה מילה, שם מילה, המכתב כאן היה אותו מכתב. המכתב השלישי לשמיני 48, כלומר שלושה חודשים, חודשיים פלוס אחרי שהוא מת. כאחד מהאבות השכולים רצוני לעלות לקברו של בלי פנחס שנפל בירושלים. הוא גר בנחלת יהודה, נחלת יהודה זה ראשון לציון. ירושלים מנותקת. מכיריי שבאו מירושלים אומרים לי כי חיילים שנפלו חלל בזמן האחרון בירושלים קבורים בקבר זמני בשכונת שכבדר, גבעת רעם, במערות המחצבה. וגם בני הנ"ל קבור במקום זה. כנסו שנייה לראש. חודשיים וחצי, האבא לא יודע איפה הבן שלו קבור, אין לו מושג, ירושלים מנותקת. סיפרו לו שהבן קבור באיזה מחצבה, באיזה מערה. והנה כך מודיעים לי כי אי אפשר לגשת לבית הקברות הזמני הזה מפני הריח הרע והסירחון. ובשמועה זו נזדעזעתי. איך אפשר לנהוג זלזול ואדישות באופן כזה בגופות הקדושים והטהורים שמסרו את נפשותיהם על מזבח שחרור ירושלים, ועל ידי כך להגדיל עוד לצער ההורים השכולים? בשם האבות השכולים דורש אני מאת כל הגורמים המכריעים להעביר את החללים האלה לקבורה קבורה, וגם להודיע על יום הקבורה, כדי לאפשר להורים ולמשפחות להשתתף בקבורתם. נא לזכור דברי חז"ל: ברכת הטוב והמיטיב, כן, זו ברכה רביעית בברכת המזון, ביבנה תקנוה. הטוב שלא הסריחו והמיטיב שניתנו לקבורה. זו ברכה שחז"ל תקנו אחרי מרד בר כוכבא, כשנתנו לקבור את ההרוגים, ותקנו ברכה רביעית בברכת המזון, והוא אומר להם: תקשיבו, אנחנו נמצאים קרוב לט"ו באב, זה היום שבו ניתנו לקבורה, וצריך לפנות את המקום. זה נותן לכם הבנה מה זה שכבדר א', איך הוא היה נראה. ואני מתחיל לעבור על העיתונים.
אני מגיע למאי 49, עד אז אין שום אזכור, זה שנה לחיקור המדינה. אזכרה לחללי המלחמה, הפגזה והרשע בירושלים, נערכה אתמול אחר הצהריים בבית העלמין הראי בשייח' באדר. פלוגות כבוד של צבא ישראל, פלוגת כבוד, ירתה מספריות באוויר, הנגלים הורדו עד חצי התורן. בהזדמנות זו, נערך גם טקס גילוי לוחות הזיכרון לחללי צבא ישראל שנפלו במערכה למען ירושלים והגנתה. איפה לא כתוב, אבל היה שום טקס. הטקסים לא היה הר הרצל, הטקסים איפה התקיימו? בהר ציון. יום העצמאות הראשון, אפילו השני, באפריל 50, היום מתחילות חגיגות העצמאות בהר ציון, ומה עושים? יהיו הרבנים הראשיים ושרי ממשלה, והנתה הסנה המסמלת נצח ישראל, חורשת העצים החדשה, אחרי זה תפילה לחללי ההגנה, שנפלו על מזבח שורי המולדת, יעשו הקפות תוך אמירת פרקי תהילים מזמורי הלל. אם הרוב היום מתעקע בשופר גדול מעל מצפה הר הבית של גג הקבר ותרועה ועם נפת דגל וכולי כתרי תורה, רימוני תורה כמניין מלחמת דוד ונציגי ממשלה ועשו טקסים וכולי וכולי וכולי, אלפי אורחים הלכו, מרבית בתי המלון הציונים תפוסים כל החדרים לשבוע ימים. כך התחילו אירועי יום הזיכרון וימי עצמאות בימים, בשנים הראשונות, וכתבו על זה המון מחקרים והמון מאמרים, אין לי מה לחדש בזה, אני אניח את זה כך. אני עכשיו רוצה להיכנס לתוך בית הקברות ו... רגע, יש לי שאלה, ב-1950 זה כבר פינו פה? לא, כבר לא קוברים פה, לא אמרתי מילה, אני קופץ. מתי פינו את זה? כבר לא קברו פה, והתחילו לקבור בשייח' באדר ב', זה מעבר לגדר, יש פה עוד בית קברות שהוא קיים עד היום, ושם קברו חלק בארון, חלק לא, אבל קבורה יחידנית, כל אחד קיבל את דלת המותיו. חכו, נגיע למעבר. הם שם עד היום, גם משם עוברים. הרמה של הארונות שדיברת עליה. כרגע היא פה, לא קוברים, אבל היא פה. שנתיים יש פה ארונות, ככה עומדים. משאיר אותנו במתח. עם הריח? עם הריח ועם הכל. פה. שערי במתח, עד ההסבר הבא. אני רוצה לעשות לכם סיור דרמטי, אתם רוצים לקבל את זה ככה, קחו. יש שאלות פתוחות, זה מבלבל כל הזמן. בכוונה, אתם קהל שבוי. אם אני אענה לכם תשובות, אתם תלכו, אני אשאר פה לבד. אני משאיר אתכם במתח, כשנסיים פה אני אעשה סגירת מעגל, ואז נלך לשייח' באדר ב'. אנחנו בשייח' באדר א', עדיין באלף. בדיוק אחרונים. נו דוד סמכיים פשע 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 צדיק צדיק סופית קוף רשין שין טעם. כל עוד הנוער לנו במולדת קום יקום חזון עם ישראל, כך כתוב בשיר הנוער, כן? שיר הנוער, שירת תידינו וכולי. אנחנו בשייח' באדר א', אני אמרתי שאתם קהל שבוי, אני משאיר אתכם עם שאלות פתוחות. א' חלק משייח' באדר א' הייתה קבורה יחידנית. שאלתם אותי מתי הפסיקו לקבור פה, אתם יודעים מתי הפסיקו לקבור כאן? ב-2014. הנה. 15 פה. לא, זה לזכר. למעלה, תראו למעלה, בשורה למעלה. בת שערה וכולי. למה היא נקברה פה? כי יש פה את המשפחה שלה. אז לכל כלל יש יוצא מהכלל, ולכן קברו פה אחת. אנחנו בשייח' באדר א', וחלק משייח' באדר א', שהיה במחצבה, גם פה זה מחצבה, אתם רואים את המצוק מאחורינו, כן, הכביש למעלה, במקום הזה נקברו בקבורה יחידנית, ולכן חלקם נשארו. ועכשיו אני אסבך לכם את החיים. יש פה יחידנית, הכוונה בן אדם, קבור במקום אחד, לא ארונות אחד על השני והשלישי. החייל דוד דקמיאס נפל חלל ביום כ"א באייר תש"ח, השם ייקום דמו. כ"א באייר זה יום ראשון בשבוע, ה-31, יש 31 לאפריל, למאי סליחה? לא, יש. למאי יש. למאי, אז 31 למאי. החלל דוד נחמיאס, שאלתי את עצמי, אם העבירו מפה את כולם, למה את דוד נחמיאס לא העבירו? ואני הולך מטייל בהר הרצל, הפלא ופלא, בהר הרצל יש קבר של דוד נחמיאס, שנפל באותו יום. ואתר נזכור של צה"ל מודיע שהוא עבר מפה לשם. ועכשיו תהרגו אותי, אז איפה הוא קבור פה שם? תראו, האמת שלא חשוב לי לדעת, העיקר שהאלוקים יודע.
אני מעריך, אבל זה באמת הערכה. אני מריח. המשפחה זה חשוב לדעת. המשפחה מתסתם יודעת. אני, הסיפור, אני לא יודע שלא משפחה אפילו. אני אגיד לכם מה אני מריח. ואני מריח כי הבוקר אני שאלתי על ידי משפחה שעלתה פה לקבר יקירם, שאולי נהיה בהמשך. תמר, שאלו אותי לגבי אבן שכתוב עליה חומות העיר עכו. תראו, אני אומר לכם כארכיאולוג, יש דבר שנקרא שימוש משני. לפעמים בונה מצבות, מביא איתו אבנים מהמפעל כדי למלא בפנים. ולדעתי האבן שם היא אבן זרוקה, היא לא הגיעה מחומות עכו. אני מריח שכאן מישהו מצא את האבן ושיפץ לעצמו, וואי, בוא נשקם קבר. עשה טובה לאנושות, בלבל אותנו. אני לא מעריך שמישהו לא העביר קבר להר הרצל וסתם כתב שם. כנראה שהקבר שם, וכנראה שפה אין כלום, אבל זה הכל כנראה. אני לא מתכוון לחפור את זה. אין כלום, אין כלום. החבר'ה קדישה הצבאית הוקמה לפני מלחמת יום כיפור. היחידת איתור נדרים הוקמה אחרי מלחמת יום כיפור. ארכיון צה"ל של הימים ההם נראה נורא ואיום. אני לא רוצה לפתוח את הסיפור הזה כי זה רגיש, אני לא יודע, יש פה משפחות שכולות. בוא נצא מזה. אם היה פה, משרד הביטחון היה מניח פה... לא, משרד הביטחון לפני כמה שנים גילה את פנחס סולובייצ'יק בשערי צדק. יש בלגן שלם בתקופות האלה, בלגן שלם, שלם. זה מסובך נורא. אתם רוצים לפתוח את זה, גררתם אותי. בדיוק למקום שאני אוהב. כמה נהרגו ברובע ב-48? מי שיודע שלא יגיד כי הוא לא יודע. אני במסגרת אחרת לחלוטין עשיתי מחקר על רשימות יחס בתנ״ך, ויש סתירות, אתם יודעים, בספרי התנ״ך ברשימות, ואנשים אומרים, זה לא נכון, זה כן נכון. אז אמרתי, בוא נעשה תרגיל, נלך לרשימות רשמיות, לא מפטרפפור, ולא מדוד המלך, ולא מבר כוכבא. היום, רשימות רשמיות, לא שמועות ברחוב, רשימות רשמיות, ובוא נבדוק התאמה. חללי הרובע, הרובע נצור מאמצע ינואר ומשהו, ונפל ב-29 למאי. 29 למה? יום שישי. 28? 28 זה היה. יוטט. יוטט, נכון. 28. והלכתי ומתברר שעל גג הר ציון, על הגג של קבר דוד המלך, יש אנדרטה שנתיים אחרי המלחמה, ויש שם ארבע טעויות. אנשים שלא קבורים ברובע. אתם קברתם אותם, אתם לא יודעים, פרנקו, קובי. וחסר. והלכתי להר הרצל, גם בהר הרצל יש אנדרטה לחללי הרובע. ליד הקר, ויש שם אחד מבית הערבה, למה לא כל החמישה? לא יודע. ויש שם טעויות. והלכתי לחלקת חללי הרובע בהר הזיתים, הבוקר הייתי שם. משה אהרונוב קברו הותר בהר הרצל, אתם מכירים את הסיפור? על הקבר כתוב הוא לא קבור פה, אז למה אתה כותב? לא יודע. והלכתי לגלט בירושלים, כשחזרו אחרי 67, חזרו הלוחמים לעיר העתיקה, אחד מהם, אהרון לירון, שכתב יומן בזמן אמת, יש כמה יומנים שנכתבו ברובע, הם לא תואמים. בזמן אמת. חזר אחרי 67 וכתב ספר נוראי שרק השם שלו מחלחל, חטא חטאה ירושלים. כן, זה פסוק מספר איכה. ושם הוא צועק, אתם לא מנציחים את חללי הרובע, וזה לא נורא, נורא והיום. והקימו גלעד לכבודם, ברחוב גלעד שם, ליד בתי מחסה. וזה לא מספיק. הם לקחו חלות נטושה של ערבים מתחת לחורבה והקימו פינת הנצחה, וכתבו עליה את השמות. ויש שם טעויות נוראיות. מילא שיש ויכוח אם יש יצחק מזרחי אחד או ארבעה, קורה. אבל איך אפשר לכתוב יעקב זבולון אניאס פעמיים אחד ליד השני? אתה לא רואה? אתה ומי שעשה את האותיות ומי שתלה אותם ומי שמבקר והמנקה בבוקר והשוער בלילה, שנים זה עומד ואני צילמתי את זה ולא הבנתי. ועכשיו תקנו את זה והחליפו את כל השמות ואתה חושב שהכל בסדר? יש טעויות אחרות. שאני בטוח שהן טעויות, כלומר אין ספק בכלל. ואתה הולך לאתר נזכור של משרד הביטחון ויש טעויות, ואתר של ביטוח לאומי לעד, גם שם יש טעויות. וקיבצתי שמונה רשימות של חללי הרובע, וכמה נהרגו ברובע ב-48? בין 17 ל-70. כמה נהרגו בגבעת כוח ליד אלעד, שוהם? כוח זה 28, נכון? 30. תראו, משרד הביטחון טוען 32, באנדרטה כתוב 29, חמישה מתוכם נהרגו במקום אחר, בזמן אחר, לא קשורים בכלל. במצודת כוח בצפון כמה נהרגו? כמה קבורים? 29. באסון המסוקים, אני הייתי שם. עסקתי בזה. היו שם סיפור עם השמות, כתבו, מחקו, שם עוד היה שבצקים, ב-48 אלה השבצקים. זה נורא מסובך. מספרי חללים זה הדבר שאמור להיות הכי מתמטי שיש. זה לא 200 גרם גרעינים, שעושה לך 210 גרם, יאללה. זה אמור להיות בן אדם עם שם, עם זהות, כן, לכל איש יש שם, אמרה זלדה. אני לא יודע להסביר את זה, אבל שמות של חללים במלחמה זה סיפור
תלכו לטיילת בארמון הנציב, תראו, אני נותן לכם עכשיו מתנה של מאמר שעוד לא כתבתי, כתב יום היום. בטיילת בארמון הנציב יש שתי הדרתאות עם הבדלים. זה לא דומה. לא כאילו ולא בערך. לא יודע, הסיפור מאוד מסובך. היום הניחו, היום, אתמול, שש מצבות חדשות בהר הזיתים על קברים של... של זיהינו קברים בתהליך ארוך. ונתנו לי אתמול בבוקר לראות את התמונה של המצבות, ותן הערות כי באחד בצהריים מציבים אותם, ואמרתי להם, על אחד לא כתבתם תש"ח, לא כתבתם שנה. בעוד שנתיים יבוא מישהו ויגיד מתי הוא מת, ועל אחד כתבתם ישי מצליח, יש מקומות שקוראים לו ישעיהו מצליח, בדקתם? אמרו לי, תשמע, ביקשנו עד אחת, מתברר שבוקר כבר הניחו את המצבות, זה מאוחר מדי. חבל, אבל ככה נתנהלים הדברים, דווקא בחללים שזה אמור להיות מתמטי, אני מקווה שהיום זה לא כך, אבל כשהולכים ל-48, תזכרו, האנשים האלה הקימו מדינה תחת אש. זה המחיר, זה חלק מהדברים. אז דוד נחמיאס, איפה קבור, לא ממש ברור לי. אני רוצה לדבר על כמה שנקברו פה. שלושה שנקברו פה, אליהו עזרא, שאול הגלילי ונפתלי לובנציק. שלושתם. היו קבורים במקום הזה, והוא עברו להר הרצל. שלושתם קבורים בהר הרצל, אחד ליד השני, והסיפור שלהם זה סיפור של האסירים של הגלות. אני לא יודע, אחד מהאצ"ל אמר לי גילגיל, השני אמר לי גלגל, בקניה, קניה ואריתריאה, כן, מחנות הגירוש שהבריטים גירשו, עצרו מחתרות וגירשו אותם, הנה שלושתם קבורים היום בהר הרצל, שניים אצ"ל ואחד לח"י, והסיפור שלהם כותב הרב חיים דוד כהנא, הוא לימים היה הרב הראשון של חיל האוויר, הוא כותב מכתב לרב האסירים, כן, לרב אריה לוין, זה פורסם במשקיף בפברואר 48, סליחה, הם עדיין שם, המדינה עוד לא קמה. הוא כותב לו, תבורה יקר, קיבלתי וכולי וכולי וכולי, הנני חייב לציין, ואז ושוב ושוב ושוב, הוא מספר, יום ט"ו בשבט שבארץ ישראל חוגגים בני היישוב את עיצומו של יום בנטיות ובשתילות, הפך כאן בגלות ליום אבל, כאב והתייחדות עם זכר הנופלים הקדושים, ומי הם שאול הגלילי ואליהו עזרא. הסיפור שבשלב מסוים פרץ מרד במחנה המעצר בגילגיל, והלכו לשם, שניהם ניגשו לגדר וירה בהם חייל בריטי ושניהם נהרגו, נרצחו, והשלישי, לובינציק, הוא היה חולה והוא קיבל או לא קיבל טיפול רפואי והוא נפטר בגלות. ואת שלושתם הביאו לירושלים רק אחרי קום המדינה. הביאו אותם וקברו אותם כאן, ולימים העבירו אותם להר הרצל, שלושתם. עכשיו, גם זה מתחבר לאמוציות. למשל, ישראל אלדד, שייב, כותב בעיתון שנקרא סולם, כן, העיתון שלהם, של אנשי הלח"י, שלו. שלושה למרגלות הר הרצל. הוא, החוזה, מת במחלת לב. ואלה שהרחישו את פעולת האויב בליבו, דיברו בשמו ובגדו בחזונו. והם השלושה, כן, שלושה מפה, נרצחו בדבר אויבי חוץ, אבל עד העצמות היבשות חדרה טביעת האצבעות של אלה אשר סייעו בידי האויב להסרם להגלותם. פשע היה להסגיר אותם בידי שליטים זרים, כן, מדבר על הסזון. הם הלכו עם יאיר ללא היסוס, אני מדלג, מדלג, מדלג. ולמטה, כן, מאות אלפים, הוא כותב באוקטובר 49, כבר יש הר הרצל. מאות אלפים עולים חיים מהגולה בזכות מעטים העולים מתים. על ההר הוא החוזה, וההר חולם למרחקים. כאשר תרמו עיניו הנפלאות מתחווי תותחי אויבים מסביב, כן, דלאר כזה, החוזה שתותחים סביבו, ולמטה בשכבדר נקברו שלושה אשר עלו מן הגולה אף הם בעצמותיהם בלבד, כי הוגלו ונרצחו, ובית הקברות בשכבדר עשוי קבר על גבי קבר, כי צר המקום בירושלים אפילו להיקבר בה. מתי העבירו אותם מכאן להר הרצל? אני לא אגלה לכם עכשיו, אתם מנחשים לבד, אבל עוד דקה נדבר על זה. רגע, מתי? אתם קרובים מאוד. בהתחלה לא הכירו בהם. בשנה הראשונה, החזן בר זכאי מהחבר קדישה עושה את ההזכרה, ומי שמספיד אותם זה מתי שמואלביץ, לימים מנכ"ל משרד ראש הממשלה. ומה הוא מספיד אותם? לא רק מכאן נמצא קדוש אחד, ובשמו רוצים לשלוט על ירושלים. ולהם קברים קדושים יותר מקברי לוחמים, קברים אלו יקבעו מי שישלוט בירושלים. זה כל כך בגין. אביו של עזרא אליהו ואביו של נפתלי לובנצ'יק נפרדו מבניהם וסיימו באמירת קדיש. הגברת לובנצ'יק נפרדה גם מבעלה, לכל חצוצרה וטוף הודו הארונות לקבר האחים. אחרי שירת התקווה הסתיים וכולי. מי שטיפל להם זה רב רצון טובי, שהיה רב באסמרה או אסמרה
כן, ועיריית ירושלים הדביקה מודעות מיוחדות שבהם הודיעה על הלוויית שלושת החללים, וגם ב-1950 אחרי זה עושים שלמה הררי, כלומר עושים פה עולים על קברם, ואתם מבינים שהכל כאן אזרחי לגמרי. ובינואר 56 שלמה טרכטמן, שהוא חבר ועד מוקירי אבי האסירים, כותב מכתב לחירות: ביום זה אנו דורשים משרד הביטחון לתת צו להעביר את הגופות לבית הקברות הצבאי על הר הרצל, כי החללים לחמו למען מלכות ישראל במותם קידשו שם ישראל. כלומר, הם נשארו ביחד איתם, עם הבודדים שנשארו. וזה ממשיך הלאה, זה מגיע גם ל-1959, הצופה, הרב הרי לוין עשה להם אזכרה. וב-1951 נכתב בעיתון חירות: פוליטיקה במשרד הביטחון, כן, בן גוריון דיבר בכנסת ודיבר על זה. וזה ממשיך הלאה, ואת הטקס האצל מתי עושה? בכ"ג באייר. למה כ"ג באייר? יום הזיכרון לדוד רזיאל. יש לאצל יום זיכרון בנפרד, שלו, ביום שלו. הדבר המעניין שמשותף לדוד רזיאל, אגב, אותי זה מצמרר, החירות, או, הם מוציאים כל מיני מודעות, כל שנה מודעה, זיכרון הנופלים של האצל, ומה הכותרת? ההולכים למות מקימים אותך מולדת. אתם יודעים איפה לקוח המשפט הזה? נכון. מאמפי תיאטרון הרומאי. ההולכים למוות מצדיעים לך קיסר. זה מחלחל, נורא. אבל כן, ככה. זה בגין, נו. בגין לטוב ולטוב, זה בגין. אני אראה לך כאן תמונות, תראו מרחוק. יש כאן תמונות באתר של מכון ז'בוטינסקי, של ההלוויה כאן. העסק מאוד יולי, אתם רואים שמים דגל גדול על קבר של שלושה, עוד לא היה כל הטקסים וכל המסורות, עוד לא היו בתקופה הזאת, ואת הטקסים תמיד עורך הרב אריה לוין, וכמו שאמרתם, ב-1979 עולה בגין לשלטון, ומשמר הירדן מקבל את אות מלחמת הקוממיות, וגם הם מוכרים כחללי צה"ל ועוברים למעלה להר הרצל. היה פה עוד אחד בשם רפאל מיקה. מאוד מוזר לי הסיפור, אתכם יש לו יותר שאלות מתשובות. רפאל מיקה היה קבור פה והעלו אותו להר הרצל, הוא הגיע חולה סרטן מהמעצר בקניה ונפטר בארץ ממש באוגוסט 48, ואותו כן קברו בהר הרצל. ובהר הרצל הקבר שלו אין סמל של האצל ולא צהל ולא כלום, שזה מוזר כשלעצמו, אם אתה מכיר בו תשים. רפאל מיקה בן שרה ומרדכי נולד בירושלים, מת יוטט אב תשח, מת בהר הרצל. זה שם קוד שהיו כותבים באותו זמן למתאבדים. הוא לא התאבד, מת מחלה שהוא חלה בה בגלות. כתבו לו מת, בלי מספר אישי ובלי דרגה ובלי כלום, באתר של של לוחמי האצ"ל, הוא מופיע בדרגת מישר. מישר זה דרגה של היום של שירות בתי הסוהר. כבאות או שירות בתי הסוהר? שב"ס. שב"ס. הוא לא היה בשב"ס, אבל אני חושב שגם באצ"ל השתמשו בגונדר ומישר, זה הדרגות שלהם, והם היחידים שטיפלו בו. אז זה הסיפור של אנשים שהיו קבורים ונעלמו מכאן. אגב, כשמדברים על כ"ג באייר, אז הגולים האלה נקברו בהתחלה בקניה, יותר נכון באריתריאה, הובאו לכאן ואחרי זה להר הרצל. אתם זוכרים, דיברתי על מתים שזזים? גם דוד רזיאל נקבר בחבניה שבעיראק ובניקוסיה שבקפריסין, ועבר להר הרצל. גם הוא עבר שלושה קברים. בית קברות סנדריה זה בית קברות מובהק של עוברים. יש שם למשל את שלושת האחים ליכטנשטיין, שניים בעצם. שניים שנהרגו, אבנר ויעקב, שנהרגו במלחמת השחרור, ואלימלך שנהרג אחרי ששת הימים, והוא עברו שלושתם להר הרצל, קוברים אחד ליד השני בהר הרצל, שלושה אחים. ובקבר של ההורים שלהם, של האבא והאימא, בסנדריה, כתוב על המצבה: קידש מקום קברו בדם בנו. כלומר, האבא והאימא קבורים בקברים שהיו קבורים הילדים לפני הפינוי. זה סיפור בפני עצמו, הפינוי, זוכרים, אמר לכם משה אהרונוב, בארנדת התרובה, שכתוב, הוא לא קבור פה. אז בקבר שהוא היה קבור, לפני שהביאו אותו להר הרצל, היום קבור המשורר יהודה עמיחי. אפשר לראות איך קברים משנים ומעבירים. בקיצור, זה לא מנוחה האחרונה. אז זהו, אז איפה הגענו? אמרנו שחבדר התחילו לקבור ב-22 למאי 48, וקברו בערך עד נובמבר, וסביבות נובמבר התחילו לקבור שכבדר ב'. שההבדל, תזכרו, זה קבורה ארעית, ארון על ארון על ארון עם טרקטור, מחצבה, למעט בודדים שנקברו בקבורה יחידנית, ואילו כאן קבורה יחידנית, כמו שקוברים קבורה נורמלית. אחרי שמתחילים לקבור פה, מתחיל סיפור הפינוי. עד הפינוי הכל ברור? עכשיו, אם יש שאלות. קוברים פה? הנה אחת.
עד מתי? לא, זה קבר מוכן. עד מתי קברו פה? עד נובמבר בערך, משהו. לא, יש לו גם ב-52. אמרתי, אחרי זה קברו, יש כל מיני יוצאי דופן. זה נורא מסובך. זה מ-52 כל הכל. אמרתי, אחרי זה העבירו והחזירו, יש כאן לפני, יש כאן אחרי, זה 51. יש כאן כל מיני. זה נורא מסובך. אני אגיד לכם, אם זה לא היה מסובך, היה לי דוקטורט. הייתי מסיים את זה בארבעה עמודים, בקושי הצעת מחקר. למה הגדר לא כוללת גם את הקברים האלה? הבאתי לכאן אדם בכיר מאוד, בחברה קדישא הירושלמית, בכיר ביותר, לא נגיד את שמו, והראיתי לו את הקבר הבא שאני, יש שם אתם תתחלחלו. והוא הבטיח לי שיש שם את השם על המצבה. יש שם על המצבה, לא הייתי שם כבר שנה. תבדקו אותי לפני שאני הולך לשם, אין שם השם על המצבה. זה שייך לחברה קדישא מסוימת? לי זה לא שייך. לא. קהילת ירושלים. כן. ששם א' ופה ב'. אמרתי, זה חלק מא'. זה כן חלק מא', זה היחידני של א'. כן, ויש כאן מאוחרים, זה מאוד מסובך. לאן פונו כל הארונות? פונו להר הרצל והר המנוחות. אזרחים וחיילים? לא. גם אזרחים וחיילים פה, גם אזרחים וחיילים שם. למה? לא יודע. יש כיתוב הכל אחר? אני יודע, על הפינוי אני רוצה לדבר, הפינוי הוא הסיפור. מה? על חלק מהמצבות למטה כתוב, הנה פה, מצבה זו הוקמה על ידי חברה קדישא קהילת ירושלים. לא כולם השאירו אחריהם, תראה, הייתי היום הבוקר על קבר חללי הרובע, בלה אלפירוביץ'. מי? מה היא? איפה היא נולדה? איפה היא חיה? בת כמה? נהרגה ברובע היהודי, זה כל מה שיודעים עליה. אני מזכיר לכם, אנשים הגיעו מכל העולם, חלקם בגפם, נצר אחרון, תרצו או לא, ונהרגו, ואתה לא יודע. עוד רגע תראו את הקבר הבא, זה הסיפור. אני כבר עושה ספוילר כדי שאף אחד לא יברח. שאלות על בית הקברות. הכל בסדר? נעבור לפינוי, אבל בואו נעשה את זה ביותר צל, כי אני רואה שאתם מתעסקים בשמש. ניכנס לתוך בית, נתפוס פינה מוצלת. לדעתי למטה, פה מתחתנו, זה הכי טוב, ושם נדבר.